הריקוד איצי ביצי צ'ק, יצב צ'ק צ'ק צ'ק, שהמוטו הוא צעד צעד בווריאציות שונות וצ'ק צ'ק צ'ק לאחר מכן. אנחנו מתחילים ברגליים פנימיות, על פנימית, על חיצונית וצ'ק צ'ק צ'ק בחיצונית, הפוך וצ'ק צ'ק צ'ק בפנימית. משקל בין פנימה בת החוצה וצ'ק צ'ק צ'ק בין מאחורי הגב בצעדת חילוף, נמדים פנים אל פנים. שוב אני מראה, כל פעם יהיה רבע פנייה. משקל, משקל, צ'ק צ'ק צ'ק, פנים אל פנים. בין ימינה בת שמאל על קו המעגל, כשגב הבת למרכז המעגל, משקל, משקל, צ'ק צ'ק צ'ק, אנחנו עכשיו נגד כיוון ההתקדמות, פעם שנייה. משקל, משקל, בין מאחורי הבת, צ'ק צ'ק צ'ק, נעמד שוב פנים אל פנים, ופעם רביעית, משקל, משקל וצ'ק צ'ק צ'ק, חזרנו למוצא. אנחנו עושים את זה פעם אחת את כל החלק, על רגל פנימית בין על ימין. ימין וצ'ק צ'ק צ'ק, חיצונית, צ'ק צ'ק צ'ק. פעם ראשונה, החלף. פעם שנייה נגד כיוון ההתקדמות, פעם שלישית פנים אל פנים, פעם רביעית חזרנו למוצא. הבן כמובן עומד על ימין, בת על שמאל. צד הצידה ולאחור, בת החוצה בן פנימה, צ'ה צ'ה צ'ה, בן דרך שמאל בת ימין, נמדים פנים אל פנים, שני צעדים וצ'ה צ'ה צ'ה, ידיים פונים אל פנים. אנחנו פה גמרנו את החלק הראשון, ואנחנו עוברים לקטע הקצר. נעשה את כל החלק הזה ונלמד את הקטע מעבר הקצר. ופעם אחרונה כל החלק, ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל, ימין, צ'ה צ'ה צ'ה. משקל, משקל, החלף. משקל, משקל, החלף. פעם שלישית, פעם רביעית, בין פנימה. צ'ה צ'ה צ'ה. מעבר. מחייה לירכיים, ידיים. וימין, שמאל, ביחד. שתי צדות סימות. וזהו קטע מעבר הקצר, כי לנו גם ארוך. עוד פעם, על הירכיים, ביחד, ימין, שמאל, ביחד. הצידה ו, הצידה ו. פה מתחיל החלק השני. הבן, יש פה שוני בין הבן הבת. בן, שמאל אל הבת, בת ימין לחור. ציר על רגל שמאל, כשהוא פונה דרך כתף ימין למרכז המעגל, וצ'ה צ'ה צ'ה ברגל שמאל. הבנות מתחילות בימין לחור, וצ'ה צ'ה צ'ה בימין קדימה. עכשיו אנחנו עומדים אחד אחרי השני. כל המעגל של הבנים והבנות ינו בכיוונים נגדים, הבן. ימין, שמאל, צ'ה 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 שמאלה. הבת הפוך. שמאל, ימין, הבן ינוע, כל המעגל. סיום, ציר, שוב, ימין פנימה, שמאל החוצה, ויוצאים אל הבת, פנים אל פנים, סוף החלק הזה. הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, גב אל גב. הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, פנים לכיוון ההתקדמות. שוב נפרדים, בן פנימה, בת החוצה, שני צעדים. צ'ה צ'ה צ'ה, שני צעדים נפגשים שוב. הצידה סגור, כל החלק הקצר, המעבר, יחזור על עצמו. 1, 2, 3, 4, הצידה, הצידה, ולסיום, 4 צעדים, בת סיבוב, ימינה בין שמאלה, 1, 2, 3, 4, מסיימים על רגליים פנימיות, וכל החלק יחזור על עצמו 3 פעמים. בואו נעשה רק את החלק השני, בן מתחיל בשמאל אל הבת, בת ימין לחור. בת ימין לחור. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. משקל, משקל, בנים שמאלה. בנות הפוך, בנים ימינה, משקל, משקל אל הבנות. והצידה אחורה, גב אל גב. הצידה אחורה, מתרחקים. צ'ה צ'ה צ'ה, מתקרבים. הצידה סגור. וקטע מעבר הקצר. הצידה וארבע. וכל החלק מהתחלה הראשון יחזור. 3 פעמים. בסיום, אחרי הפעם השלישית. כל הקטע המעבר הארוך מצטמצם בהציד הסגור. אין לנו את ההמשך, יש לנו סיום. נקרא לו 2, 1, 3. פנים אל פנים, גב אל גב, סיבוב בשניים וצ'ה צ'ה צ'ה. עשינו 2, פנים אל פנים, גב אל גב. פעם אחת, גב אל גב, סיבוב, 2, צ'ה צ'ה צ'ה. 3, גב אל גב פעם ראשונה, פנים אל פנים פעם שנייה, גב אל גב פעם שלישית, סיבוב, 2, צ'ה צ'ה צ'ה. אנחנו מתרחקים כשהידיים החוזות שמאל בימין של הבת. אחורה מתקרבים, סגירה, שהייה, נפילה על פנימית הרמת חיצונית לסיום הריקוד. נרקוד את זה עם המוזיקה, נראה את כל החלקים ביחד. איצי ביצי צ'ה, ארצות הברית. She was afraid to come out of the locker. She was as nervous as she could be. She was afraid to come out of the locker. She was afraid that somebody would say 2, 3, 4, tell the people what she wore. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini.
polka dot bikini. So in the locker she wanted to stay. Two, three, four, stick around, we'll tell you more. Bop, bop, bop. She was afraid to come out in the open, and so a blanket around her she wore. She was afraid to come out in the open, and so she sat bundled up on the shore. Two, three, four, tell the people what she wore. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini, so in the blanket she wanted to stay. Two, three, four, stick around, we'll tell you more. Now she's afraid to come out of the water, and I wonder what she's gonna do. Now she's afraid to come out of the water, and the poor little girl's turning blue. Two, three, four, tell the people what she wore. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini, so in the locker she wanted to stay. From the locker to the blanket, from the blanket to the shore, from the shore to the water, guess there isn't